כן, מדינת ישראל היא מדינה ייחודית, היא קטנה, היא במידה רבה. יש כמובן, יכולה להיות הרבה חשיבה ביחס לקשר שלה עם העולם הסובב, ואם יש איזשהו סיכוי או זמן שבו יהיה מקום לפתוח יותר. זאת שאלה גדולה, היא לא נראית באופק בצורה ברורה. אנחנו נשאר מדינת אי, ולכן יש פה מדינת אי שאנחנו מקווים שהיא תשמור על האיכויות שלה, שהיא תשמור על הצמיחה הכלכלית שלה, והיא תהיה גם אבן שואבת או תאפשר את הריבוי הטבעי שמתבקש בה, וגם תהיה אבן שואבת לאותם עולים שרוצים להגיע ממקומות אחרים בעולם אל מדינת ישראל. ולכן מדינת ישראל, כשם שבעבר היא הכפילה את עצמה פחות או יותר מבחינת היקף הבנייה והפיתוח בה כל 20-25 שנה, ואגב, האמירה הזאת והקביעה הזאת היא לא קביעה שלי, היא קביעה של פרופסור אדם מזור, שהוא עשה את 2020, זו הקביעה שלו. אגב, זה נעשה מהשולחן הזה, אני יושב על, בחדרו ועל שולחנו, כן? ואנחנו בהחלט רואים תהליך של ציפוף משמעותי של, של המדינה. האם התוצאה או הפתרון לנושא הזה זה הקמת ערים חדשות? אני בספק רב. אני בספק רב. ואני אומר כך, א', מדינת ישראל בעקבות פעילות מאוד מאוד ענפה, תכנונית, מודעת, הזכרתי קודם את תוכנית שרון, היא מרובת יישובים, יש בה המון המון יישובים. יש בה להערכתי קרוב ל, לא יודע, 1,500 יישובים, 2,000, לא יודע, אני לא זוכר את המספר המדויק של מספר היישובים שקיימים, יש רק איזה 800 ומשהו מושבים וקיבוצים, כן, וכמובן, והרבה ערים ועיירות וכפרים כאלה וכפרים אחרים, מכל מיני סוגים וכולי, זה, אין כמעט מדינה בעולם שבהיקף כזה קטן של שטח יש כל כך הרבה יישובים. והטענה הבסיסית, וכיוון שאנחנו לא מתכוונים בגדול וגם לא רוצים, לא מתכוונים, ואם מתכוונים גם לא נצליח לפרק יישובים, כן, להוציא יישובים, בעיקר כשיש לחץ כזה של גידול כל הזמן. אני לא חושב שאני, אני גורס שהתצורה ההתיישבותית בארץ בגדול נתקבעה כבר בעבר. אנחנו נמצאים בתור תצורה קיימת. יכול להיות שכמה יישובים כפריים יתאחדו יחד וייצרו משהו, כן, שהוא יהיה, הוא יתפתח ויהיה איזושהי עיירה וכולי. יכול להיות שעיר מסוימת תגדל באופן משמעותי ותהפוך להיות עיר גדולה וכולי. יהיו תמורות כאלה ואחרות. אבל בגדול, אני לא רואה פה איזשהו מצב של טאבולה רסה שבו מתחילים להקים יישובים חדשים או ערים חדשות. זה לא הפתרון. כולל לא בנגב. אני לא מאמין שאיזושהי עיר, מטרופולין חדש, באזור שבין מצפה רמון לאילת באמת יעשה את יעשה את העבודה. לעומת זאת, הצפיפויות בתוך היישובים הקיימים מאוד מאוד נמוכות ביחס, גם ביחס לערים טובות ויפות באירופה, בארצות הברית, במזרח, בכל מקום בעולם. הצפיפויות מאוד מאוד נמוכות. זאת אומרת שבסך הכל יש לנו פה, ולא רק ברקמה הקיימת, אלא גם בכל האזורים שמסביב לרקמות הקיימות, מה שנקרא צמודי דופן, אזורים צמודי דופן, בהחלט יש מקום לפתח שם בנייה בצפיפויות גבוהות מאוד, ואין שום סיבה לא לעשות את זה. וכולל גם כמובן תהליכים של התחדשות, תהליכים שיקרו, הרבה מאוד מהערים שלנו יגיעו לפרקן מבחינת זמן של הבנייה בתוכם, כמה זמן מבנים יכולים לעמוד ולהחזיק מעמד בלי שיחליפו אותם או שיבנו עליהם או שיחדשו אותם וכולי. אני חושב שיש פה פוטנציאל, וזאת הפואנטה הכי חשובה. בכל הבדיקות שלנו יש פוטנציאל, ועשינו את זה בתמ"א 35, יש מדינת ישראל פוטנציאל לעשות את ההכפלה הבאה שעליה אנחנו מדברים. אנחנו אומרים שאם אנחנו אומרים שכל 25 שנה צריך להכפיל את מדינת ישראל, ההכפלה הבאה יש לה מקום
ולא צריך לריב על השטח יותר מדי. יש מקום לכולם. לכל מה שאנשים רוצים, גם לתשתיות וגם לשטחים הפתוחים וגם לכל השמורות וגם לכל המקומות היפים והטובים וכל מכלולי הנוף שדיברנו עליהם מטעם 35, הכל יכול להתקיים ועדיין יש לנו מקום כדי לקלוט את כל האוכלוסייה שאנחנו רוצים, בגדול. בלי לעשות כאן איזושהי מהפכה כללית, גם צריך לומר, אז בסדר, אז עשו עיר חדשה שקוראים לה מודיעין. ויש דיונים נוקבים כאלה ואחרים, האם זאת הצלחה מסחררת, או האם זה פגע בלוד ורמלה, ואפשר היה שם לעשות חגיגה הרבה יותר גדולה, וליצור ערך מוסף גם מעבר לעצם הפיתוח של המגורים, אפשר על זה להתווכח. אבל אנחנו עדיין נמצאים בעיר קטנה, כן? לא, למרות שאנחנו כבר 20-30 שנה מטפלים בעיר הזאת, ובונים אותה בשצף קצף, ובקצב גבוה, עדיין זאת עיר קטנה. זאת אומרת, לבנות דבר כזה, זה דבר שהוא לוקח הרבה מאוד שנים. בואו נתמקד באמת פיתוח התשתית היישובית הקיימת. יש כמובן אמירות שקשורות בכך שכיוון שהרשויות המקומיות רואות בתוסף, בהרחבתן, לא תמיד רואות ברכה בהרחבתן, ולכן הן מעוות במידה מסוימת חסם לפיתוח, ועל ידי כך בעצם צריך להתחמק מהמצב הזה ולבנות במקומות חדשים, במקומות שעדיין אין רשות מקומית וכו', ואנחנו שומעים את ההערות האלה לא פעם אחת, וחריש לדוגמה זה אחת הדוגמאות שפיתחו משהו שהוא בעצם מחוץ למבנה מוניציפלי קיים, ועל ידי כך הצליחו לבנות את לפתח את העיר הזאת. כמובן יש כאן משהו, אבל אני חושב שכל המהלך הזה הוא לא מספיק נכון. אני חושב שהמקום כדי לקלוט את האוכלוסייה החדשה וכדי לחבק אותה פנימה, זה כל רשות מקומית בכל מקום שהיא. זה התפקיד שלה. ואנחנו צריכים לעשות את הכל, והמדינה צריכה לעשות את הכל, והחברה בישראל צריכה כדי לתת גב לרשויות המקומיות האלה, שהן אלה שבסוף נותנות את השירותים לאוכלוסיות האלה. לתת לה את כל הגב ואת כל האפשרויות כדי שבאמת יאפשרו את הפיתוח ואת ההצפפה ואת החידוש של היישובים כולם, להגיע לציפויות וגם להגיע לציפויות אורבניות כאלה שיבטיחו הרבה מאוד ערכים שחסרים לנו, ואנחנו מדברים הרבה על החוסר בעירוניות וכו' וכו'.